העובדה שדינה דואדי, אחת הרפלקסולוגיות המצליחות במרכז, עיוורת כבר עשרות שנים, לא מונעת ממנה להיות אחת הנשים האופטימיות ביותר שתראו בתקופה הקרובה. אובדן מאור עיניה גם לא מנע ממנה לממש אהבה גדולה נוספת, ספורט וריצה. הכתבה שלי על רבי ספרן. דינה דואדי מגבעתיים, השבוע בת 57, ולא נחה לרגע. אני שלך, ואת שלי. גם כשלוח הטיפולים שלה מלא לגמרי, היא לא מוותרת על ריצות הערב. היא אחת מהרפלקסולוגיות המצליחות בארץ, המגע שלה ואבחוניה זוכים להערכה מקיר לקיר, והיא דוחה בנימוס עוד פניות ממטופלים פוטנציאליים. וכן, עשרות שנים שהיא עיוורת לגמרי. החושים קצת יותר מחודדים כשבן אדם לא רואה. מטבע הדברים, אתה יותר חדור מטרה, אתה פחות חשוף לכל מיני גירויים חיצוניים. כבר מגיל 16 זוכרת דואדי, משהו בראייתה היה לא תקין. אבל רק 3 שנים אחר כך היא שמעה מרופא מומחה שהיא לוקה ברטיניטיס פיגמונטוזה, מחלה ניוונית ברשתית העין. מפה היא הבינה, זה הולך בכיוון אחד. כשיצאתי מהרופא, יצאתי מאוד מטושטשת, ושם פגשתי את הבן אדם, שבעצם שינה את חיי. והוא הפנה אותי לרפלקסולוגיה. אני לא בוכה, אני גם לא זוכרת, גם כשהתעברתי, שבכיתי או אמרתי, וואו, אני לא רואה. מותו הפתאומי של בעלה, יוסי, גם הוא עיוור לפני כשנתיים, איים לשבור אותה, אבל רק לרגע. וגם בבית אני רצה. במקום לשקוע בדיכאון, היא הצטרפה לעמותת אתגרים והתחילה לרוץ. דינה השתלבה בצורה נהדרת. דבר ראשון, הכישרון שלה בריצה, היא מאוד מוכשרת, היא רצה מצוין. משאירה פה אבק לרוב האנשים בקבוצה, שזה היה מאוד מפתיע. דינה למעשה היא סמל בתוך עמותת אתגרים, שמייצג את המהות של העשייה של העמותה, שבעצם הופכים את הבלתי אפשרי לאפשרי. פגשתי שם משפחה שנייה שלי, אנשים מתנדבים, בעלי נתינה בלתי נלאית, ממש. ואת החברים שלי היום, שהם קבוצה של כמה עיוורים, ורצים. לא צריך יותר מכמה דקות עם דינה כדי להבין בעצם שהקריירה שלה והיכולת שלה לגעת באנשים קיימות קודם כל הודות לאופטימיות הלא מרוסנת שלה. זו בעצם מגבלה טכנית. ואני טיפוס שקם בבוקר, באמת, ואוהב את החיים.